שמחה לכולם. רק דבר תורה קצר את ארוחת הבוקר של יום ראשון בכל המועד. אנחנו למדנו על פי הראי"ה קוק שהמצה היא עניין השתיקה. אומר המהר"ל מפראג על הפסוק חושך אמריו יודע דעת, ויקר רוח איש תבונה, במשלי י"ז, אומר שהשתיקה היא יפה לחוכמה. לאדם המשכיל, היודע דעת, השתיקה יפה לו, מכיוון שהדיבור הוא משוייך לגוף, וכל מי שמרבה בדיבור, ממילא הדיבור מתפשט לבחינת הגוף והוא חוטא. לכן אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא מצאתי יפה לגוף אלא שתיקה. אם כך, אפשר היה שנשתוק תמיד, ומעריך מאוד בדבריו כמה שהשתיקה היא ראויה וחשובה לאדם. הדיבור הוא משוייך לגוף, הוא ההתפשטות לבחינת הגוף. אומר הרמב״ם שיש דלת בחינות לבחינת הדיבור. יש דיבור שהוא דברי שטות גמורה, שהם יותר דברי כללה ונבלה ודברים שפוגעים אחד באחר, ודברים אלו הם דיבור על דרך הנקלע לחלוטין. יש דיבור השני שחלקו טוב וחלקו רע, שבדיבור הזה לפעמים אתה עושה טוב כשאתה משבח מישהו, אבל באותו עת כששבחת מישהו אתה מגנה מישהו אחר, והדיבור הזה חצי אותו וחצי הרע, וגם בו לא ראוי לדבר, מכיוון שוודאי שתפגום, ומי רוצה ודאי לפגום. הדיבור השלישי הוא דיבור שהוא דיבור סתמי, שמדבר ביופי הבניינים והדברים החדשותיים, וכמה ארמון זה יפה, ואיך בנו את הבית הזה, כמה בגיד הזה נחמד, לא על בני אדם, אלא על עצמים ועל דברים חדשותיים, על נופים, על דברים סתמים. הם לא מזיקים לאף אחד, אבל הם גם לא מועילים. והדבר האחרון, הדיבור האחרון, אומר הרמב״ם, שזהו דיבור בדברי תורה. וכאשר אדם מדבר בדברי תורה, אז זה דיבור ראוי. אם כך, יוצא שאין לנו לדבר אלא בדברי תורה. ניקח עוד סעיף בצד ונאמר על פי הניסיון שכאשר בני אדם שותקים אז אין קשר ביניהם, ולא פעם אנשים כדי לייצר קשר רוצים את הדיבור ואת השיח, והשיח צד המדבר שבאדם הוא הצד הגבוה ביותר. אבל המהר"ל מפראג אומר שהדיבור הוא דווקא צד הגוף, והמחשבה אין בשגיאה כלל, שבמחשבה אין שגיאות, היא לא שייכת לגוף. אפשר לחשוב על הדברים בצורה נקייה, והאדם אומר ראיה שהאדם החושב ויודע דברים על בוריים ממעט בדברים, כפי שאומר בעל הסולם בהקדמה לפנים מאורות ומסבירות. שואלים אותה למה תורתך כל כך קצרה, למה אי אפשר לכתוב יותר? ויש אנשים שאוהבים לדבר הרבה. הוא אומר, ריבוי הקנקנים מפיג טעם היין, שצריך דיבור קצר. ובדיבור הקצר אפשר להכיל הרבה, ולפעמים ברוב דברים מוצאים את הכסילים. ובאמת, אנשים שאין להם איך להגיד את הדברים כראוי, מדברים הרבה. ומי שמדבר הרבה ברוב דברים, הוא ודאי מוציא דברי שטות מפיו. לכן אדם צריך לדבר מעט, אבל מדויק. נחזור לעניין הקודם, ששיח יוצר קשר בין בני אדם. וצד המדבר הוא הצד הגבוה ביותר מארבע בחינות, דומם צומח חי ומדבר. אם כך, אז צריכים לדבר. אנחנו רואים שעשרה קבין של דיבור ירדו לעולם. תשעה קבין ידוע מי לקחו. אנשים.
תשעה קבין של דיבור לקחו אנשים. צד האישה זה צד הגוף. ונשים אוהבות לדבר הרבה. יש גם גברים שהם נשים, שלא תחשוב שמדובר על משהו גשמי. ואם הדיבור מייצר שיח, קשר, אז אפשר להבין שאישה, כל רצונה הוא דווקא הקשר, להרגיש שייכות, אז היא רוצה לדבר את הדברים. אבל פה צריך זהירות גדולה מאוד, כי כאשר מדברים, דיבור הוא יוצר קשר, אבל לא דברי חולין, לא דברים בטלים, כי דברים בטלים יוצרים גם הרבה מאוד מריבות, כי חיים ומוות ביד הלשון. אז בואו נעשה עכשיו סדר בהכל. איפה עושים סדר? בתלמוד עשר ספירות עושים סדר. הדיבור הוא הוצאה מהכוח על הפועל של הזיווג דעקה שהיא במחשבה. אם הזיווג דעקה, דהיינו, זיווג רצון לקשר, מתוך השתיקה. אז אם הדיבור בא מתוך השתיקה, שהשתיקה זה ההכאה של האור, כי אם האור בא ומתפשט מיד לגוף, אז זה דיבור אכיל, זה דיבור של שטות. אבל אם הדיבור בא אחרי שהקיתי, את הדיבור שתקתי, ואז כיוונתי לאידאה. מה האידאה? יתר דפיקות. אז אם עכשיו אני אדבר, אז בטוח אני אדבר דברי תורה. כי מה זה דברי תורה? לא למלמל פסוקים. לא זה דברי תורה. דברי תורה זה אומר שאני מדבר לפי האידאה שלה אני רוצה להגיע. והדיבור הוא רק היכולת לבטא את אותה אידאה, כדי שהיא תתבטא גם מבחינה מעשית בגוף. ואז ההתפשטות לגוף היא דבר נהדר. כמו שאומר הרמב״ם, שזו הבחינה הרביעית של הדיבור, שהיא הדיבור השלם וכנגד עולם הצילות. ואם אדם ילך בדרך זו, שלא יפסיק לדבר. אדם צריך לדבר כמה שיותר, אבל על פי האידאה. ואם מדבר מעט ושותק, אז לא יוצר קשר. אז זה לא חוכמה לשתוק ולא לייצר קשר. וזה גם לא חוכמה לדבר הרבה ולעשות נזק. רק צריך לשתוק ומתוך השתיקה להוציא דיבור על פי האידאה. ואז הדיבור הוא דיבור אמיתי, וזה כוח המצה. כוח המצה בפסח הוא כוח השתיקה. הכוח לבלום את האגו, לבלום את הגוף, להגיד לגוף, דהיינו לתפיסה שצד הבריאה שבנו, צד האגו, צד הניפוח העצמי, עצור. עצור, אני קודם כל יש לי את הכוח לבטל את כל החמץ. יש לי כוח לשתוק, בונה, בורא, ברא ארץ על בלי מה? בלי מה? מה זה על בלי מה? שאני מוכן לוותר על מה שלי יש להגיד, אני מוכן לוותר על מה שאני חושב, נוכל ללכת למעלה מהדעת, ואחרי שהקשבתי, רק אז אני אומר את דברים מתוך האידאה. זה פסח, לקנות את האמונה הזאת. האמונה באה בשתיקה, האמונה באה על צד המחשבה, שהמחשבה שלי לא תהיה אוטומטית, שהיא מחשבה של תומה, שהיא מחשבה שישר מתפשטת לגוף בלי לעצור אותה, בלי לשתוק. לכן ראוי, אם כך, שאחד הלימודים העיקריים שלנו בפסח נלמד לשתוק, אבל לא שתיקה רועמת שיוצרת נתק, אלא שתיקה שמכינה אותנו לדבר בדברי תורה, בדברי רעים, בין חברים, דברי אהבה ורעות ביותר. מועדים לשמחה לכולם. מים אחרונים חובה.